טוב, אני רוצה לעסוק בעקבות פרשיות השבוע שעוסקות בדמותו של יצחק. שלושה מעגלים רוחניים סביב דמותו של יצחק, השלכות רוחניות מוסריות אלינו. הרמב"ם בתחילת עבודה זרה, בתחילת הלכות עבודה זרה, מתאר את תולדות האמונה בעולם. האנושות התחילה כאנושות מאמינה, אדם הראשון הכיר את בוראו, והרמב"ם מתאר כיצד טעות אחר טעות הביאה את האנושות לאלילות, לעבודה זרה, עד שנשתכח שם השם מן העולם, האנושות שכחה את הקדוש ברוך הוא ולא הכירה בו, אלא עבדה עבודה זרה. עד שהגיע עמודו של עולם, אברהם אבינו, והחזיר את האמונה לעולם. הרמב"ם מתאר לא רק כיצד אברהם אבינו הגיע לאמונה, אלא כיצד אברהם אבינו דאג להפצת האמונה בעולם. ואיך הוא נחיל את האמונה לבניו. וכיצד בניו המשיכו את מפעלו של הפצת האמונה. וכך הרמב"ם מתאר. אברהם יצא לחרן, והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם, ולהודיע ששם אלוקי אחד לכל העולם ולא ראוי לעבוד. והיה מהלך וקורא, טובי יקרא בשם השם, שלוש פעמים, בנה מזבחות, פעמיים יקרא בשם השם. הוא מקבץ העם מעיר לעיר וממלכה לממלכה עד שהגיע לארץ כנען, והוא קורא שנאמר ויקרא שם בשם השם אל עולם. וכיוון שהעם מתקבצים אליו ושואלים לו על דבריו, היה מודיע לו כל אחד ואחד כפי דעתו, עד שיחזירו לדרך האמת, עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות. אברהם מגייר את האנשים ושרה מגיירת את הנשים, והם אנשי בית אברהם, ושתל בליבם העיקר הגדול הזה, וחיבר בו ספרים, והודיעו ליצחק בנו. וישב יצחק מלמד ומזהיר, ויצחק הודיע ליעקב, ומינה הוא ללמד, וישב מלמד ומחזיק כל הנלווים אליו. יעקב אבינו לימד בניו כולם והבדיל לוי, ומינה הוא ראש, ושבו בישיבה ללמד דרך השם ולשמור מצוות אברהם, וציווי בניו שלא יפסיקו מבני לוי ממונה אחר ממונה, כדי שלא תשכח הלימוד, והדבר הולך ומתגבר בבני יעקב ובנלווים עליהם, ונעשית בעולם אומה שיודעת את השם. בספר אמת ליעקב של הרב יעקב קמינצקי, העיר הערה. אני בכוונה חילקתי את זה לשלושה חלקים. הפסקה הראשונה זה אברהם אבינו. הפסקה השנייה זה יצחק. הפסקה השלישית זה יעקב. ואפשר לראות גם בלי לספור את המילים, שהמקום שמקדיש, שהרמב"ם מקדיש ליצחק אבינו, הוא קטן מאוד ביחס למקום שהוא מייחס לאברהם, ואפילו למקום שהוא מייחס ליעקב. התורה כמעט ולא מקדישה פסוקים לספר על תודות יצחק. ונעבוד על זה בהמשך. ולכן זה גם משתקף כאן. יצחק. הודיע ליעקב, ומינה הוא ללמד. וישב מלמד ומחזיק כל הנגבים אליו. יעקב קמינצקי למד מזה, הבין מזה, שליצחק אבינו היה בקושי תלמיד אחד. התלמיד הזה זה יעקב. אדם כתוב, הוא מחזיק כל הנגבים אליו. אין יותר מדי הד חזק. זה בסדר? או שזה יותר מדי חזק ההד, אני לא יודע.
אומר הרב קמינסקי דבר נפלא. כל אחד מן האבות הייתה לו מידה אחרת בעבודת השם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, ויצחק, פחד יצחק, מידת הגבורה. אברהם אבינו מידת החסד, יצחק מידת הגבורה, הדין והמשפט, ויעקב מידת האמת. באברהם אבינו הפיץ אמונה שבבסיסה עבודת השם שהיא מידת החסד. קרבה חסד, ירח אנשים בביתו, דאג לסדום, הציל את לוט. כל עבודת השם שלו זה עבודת השם בדרך החסד. אומר רב קמינסקי, עבודת השם כזאת היא קוסמת, היא מלהיבה. אנשים אומרים, אנחנו רוצים להצטרף לדרך הזאת. זה, זה, זה טוב, זה נעים, זה משפיע ומרבה טוב בעולם. זה נחמד. זה טוב לחיים האישיים שלנו. זה טוב לחיי החברה. זה טוב לאנושות. ומסתבר שכאשר אברהם אבינו אחז במידת החסד, גם את אלוקים הוא תיאר כמישהו בעל מידת החסד. עולם חסד יבנה. זה האלוקים של אברהם. אלוקים כזה, ודרך כזאת של עבודת השם, היא נעימה וקוסמת. אז רבים הצטרפו לאברהם אבינו. רבים נלוו אליו. זה יעקב כבר יותר מסובך. יש פחות קונים, מידת האמת. אבל אומר הרב קמינסקי, גם מידת האמת היא קוסמת. איש אמת. לא סוטה במלוא נימה מן האמת. תיתן אמת ליעקב. כמובן, צריך לבחון מבחינה היסטורית, כיצד היא באה לידי ביטוי, מידת האמת של יעקב. אבל אם נקבל את אותה הנחה שיעקב אבינו עבד את השם במידת האמת, זה גם קוסם. אתה רואה, איש אמיתי, זה מלהיב, אולי פחות מלהיב ממידת החסד, אבל ודאי לקבוצה מסוימת, זאת, זה דבר שרוצים לדבק בו, רוצים ללכת בעקבותיו. ומסתבר, שיעקב אבינו שעבד את השם במידת האמת, גם את הקדוש ברוך הוא הציג כאלוקי האמת. זה כבר מלהיב יותר. זה כבר מעניין. זה כבר דת שרוצים להידבק בה. אז נלוו אליו, אולי פחות מאשר אצל אברהם אבינו, אבל בכל אופן נלוו אליו. כי יש פה איזה משהו שמעניין. משהו שהוא קוסם במידה מסוימת. אבל אומר הרב קמינסקי, אצל יצחק, מידת הגבורה, מידת הדין והמשפט. מה זה מידת הדין והמשפט? לעשות ללא סטייה של מלוא נימה את מה שקדוש ברוך הוא מצווה. זה נקרא מידת הדין, מידת הגבורה. עקדת יצחק, קדוש ברוך הוא אומר שצריכים לעקוד, אז אני נעקד. זה מה שקדוש ברוך הוא דורש, זה מה שעושים. לזה יש הרבה פחות קונים. אמר רב קמינסקי, היה קונה אחד, יעקב. הוא היחידי שקנץ. אחרים, לציית את מה ש... לציית, רק לציית. הוא כלשונו בטור הסמני. שונה מזו, הייתה מידתו של יצחק אבינו. דרכו בעבודת השם, הייתה מיוסדת על מידת הדין והמשפט, כלומר מטרת אדם עלי אדמות היא לחיות כל שלבי חייו בתוך הגבולות המדויקים של רצון השם בלי לסתות מזה כלל. ואין שום מקום לפשרות. התנהגות מעין זו מתפרסמת ומתחבבת רק אצל אלו המוכנים למשמעת חמורה וקפדנית
ולהקרבה עצמית. שאומנם זכה יצחק אליה עד שבשעת את היקדה מסר את נפשו ברצון ובשמחה כדי לקיים את רצון השם. אין זה מפתיע איפה שדרכו של יצחק לא הייתה קוסמת ומושכת. ורק מעטים הצטרפו אליה, רק תלמיד מובהק אחד היה לו, יעקב, איש תם יושב אוהלים, הוא זה שהמשיך את מסורת אברהם בדרכו הוא. אבל אומר הרב קמינצקי, כשכמובן את המידות השונות של האבות הונחלו לעם ישראל, כל אחד מן האבות הנחיל את המידה שלו לעם ישראל. ועם ישראל היום מורכב מחסד של אברהם, מאמת של יעקב ומגבורה של יצחק. וגם התורה היא קולטת שלושת החלקים האלו. התורה היא תורת חסד ללשונה, והתורה היא אמת, משה אמת ותורתו אמת. והתורה היא גם גבורה. התורה ניתנה מפני הגבורה. ועכשיו התורה היא מעולה גם מן האמת וגם מן הגבורה וגם מן החסד. וגם ההנהגה של עם ישראל יש בה צדדים של חסד, רחמנים בני רחמנים, ויש בתור בעם ישראל צדדים של אמת. עם ישראל גם היה זקוק לגבורה של יצחק. מדוע? כדי לעמוד בכל האתגרים הקשים שעם ישראל חווה במהלך הדורות. ואומנם, אומר רב קמינצקי, כל זה אינו לו בתקופת אבות עצמם. שאולי יצחק לא הצליח למצוא הרבה הרבה נלווים והרבה חברים לדרכו. אבל בשביל עתידו של עם ישראל וביסוסו כעם נבחר, לא הייתה השפעתו של יצחק פחותה מהשפעתם של אברהם ויעקב. כל אחד מן האבות השחיש והנצטיח את מידתו בטבעו של עם ישראל. ואכן, אפילו מידתו של יצחק, הקרבה עצמית ומסירות נפש על קידוש השם, נשתרשה בטבע היהודי. ומאז ועדתה, מידה זו היא שנתנה את הכוח והאומץ לכלל ישראל למסור את נפשם על קידוש שמו המיוחד. כל פעם שמדברים על קידוש השם, מדברים על מידתו של יצחק. וגם כשאנחנו באים ופונים לקדוש ברוך הוא למחול לנו על חטאינו בימים נוראים, אנחנו מזכירים את מידתו של יצחק, מידת הגבורה. אז אנחנו צריכים להיות באופן אישי מהולים משלושת המידות האלו. הנהגה רגילה זה הנהגת החסד שמפוקחת על ידי האמת. אבל לעתים צריכים גבורה. כשיש רק חסד, אז לא מחזיקים מעמד. ידוע שהנצרות קידשה את מידת החסד. אבל אין שם הרבה. אין שם הרבה. צריכים גם מידת האמת. אבל לעתים צריכים גם מידת הגבורה. הרבה פעמים אנחנו, כל אחד בחייו האישיים, נתקל באתגרים. אתגרים בעבודת השם, לעתים אתגרים על התגברות על היצר. מידת החסד, תגיד לו, שמע, ותר, תן לעניינים, כבר יהיה בסדר. מידת הגבורה היא זאת שנותנת לאדם את הכוח ואת המוטיבציה. להתגבר על למרות הקושי הפנימי, למרות הכאב הפנימי. זו מידתו של יצחק. אז זה הערה אחת על יצחק. מורי ורבי, הרב צבי יהודה, הרגיל לחלק את האבות בדרך אחרת. ולציין את המפעל המיוחד של כל אחד מן האבות בהגדרה אחרת. שמעתי את זה עשרות פעמים. ליתר דיוק, מאות פעמים. והחוזר הזה פעם אחר פעם, כל שנה מחדש, בפרשת לך לך וויירה וחיי שרה ותולדות, וממשיך הלאה פעם אחר פעם, ושנה אחר שנה, ומשיעור לשיעור, וגם משיעורים אחרים. החוזר הזה פעם אחר פעם. ומבדיל בין שלושת האבות.
כשמתבוננים בתורה על תולדותיו של אברהם אבינו, אז רואים שאברהם אבינו הוא האדם הגדול בענקים, כפי שהוא מכונה. אדם עם המון עשייה. אברהם אבינו הוא אדם שעושה, אכל מלך לך וחלה בלך לך להר המוריה. אברהם אבינו הוא אדם כל הזמן פועל, לוחם מלחמות, אדם עשיר. אין סוף עשייה. בלשונו של רב צבי יהודה, מה שמאפיין את אברהם אבינו, זאת פעילות. אצל יצחק, כלום. פסוק אחד, בתחילת פרשת תולדות, שהוא זרע, ויצאו מהשערים, זה הכל. אם מתבודנים בפרשיות של יצחק, חצי מהם זה אברהם, חצי מהם זה בניו, ויצחק באמצע מובלה. כמעט כלום. הכן, אגדו אותו וגנבו לו את הברכות. לא רע בתור עשייה. יצחק נפעל. בלועזית, אברהם אבינו אקטיבי, ויצחק פסיבי. נפעלות. ומה זה יעקב? יש פעילות, יש נפעלות. יעקב זה משהו אחר לגמרי. לא כל כך שייך לשיעור שלנו היום. יעקב אבינו זה התמודדות עם סיבוכים. כלשונו של רב צודה, סיבוכים. סיבוכים. הכל מסובך. ההתמודדות. אברהם אבינו אדם מאוד מוצלח. הצלחה מאירה לו פנים. גם יצחק. הצלחה בדרכו מאירה לו פנים. יעקב אבינו צרות על גבי צרות, סיבוכים. יעקב, זה יעקב, עם ישראל, עם כל התסבוכים וכל התסבוכות וכל ההתמודדויות, עם מצבים מאוד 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 קשים ומאתגרים. אדם הרב צבי יהודה, אברהם אבינו יש מה להתפעל. אדם פעיל. פעיליות זה דבר שאנחנו מעריכים. אדם למה יולד? אדם נולד כדי לפעול, וזה בדיוק אברהם אבינו. בדרך כלל אדם פסיבי, בינינו זה הדמות מאוד מאוד שלילית. זה נקרא אדם פסיבי. הוא לא עושה כלום, וכל מיני גורמים חיצוניים פועלים עליו. זה נקרא אדם פסיבי. נפעל, לא סתם פסיבי. פסיבי זה יכול להיות שיתוק. אבל נפעל, פירושו של דבר, שאדם, כל מיני גורמים חיצוניים פועלים עליו. זה בדרך כלל דבר לא טוב. אדם תלותי, זה טוב, זה מידה מגונה, זה חיסרון, זה פגם בנפש. אז מה זה שעבר יצחק אבינו נפעל? אז נקרא ביחד את הדברים מתור שיחות המציאות. אברהם אבינו מופיע כאדם הגדול בענקים. ההולך וקורא בשם השם ומבאר עבודה זרה מן העולם. בשיעותו בולט במיוחד שאין הקדוש ברוך הוא משה שכינתו, אלא על גיבור ועשיר וחכם וענב. זה אברהם אבינו, גיבור, נלחם מלחמות ועשיר. אין מספיק מקום למקנה שלו, למקנה לו, וחכם וענב. הוא צדיק נגלה, ענק בפעילות. שהתגלתה עוד לפני עלייתו לארץ ישראל, ואת הנפש אשר עשו בחרן. אברהם מגייר את האנשים ושרה מגיירת את האנשים. לעומת פעילות עצומה ונשגבה זו, איזו פעילות אנחנו מוצאים מצל יצחק אבינו? בקושי כמה פסוקים, הבארות שחפר, ונזכיר שבארות שחפר יצחק, זה בארות שחפר אברהם אבינו סתמום פלישתים. כשהוא כבר חופר בארות, הוא חופר את הבארות של אביו. ועזרע, וימצא מהשערים. אי אפשר להשוותה לפעילות של אביו. אין שום דמיון. יצחק אבינו אינו פעיל, הוא נפעל. בפרשה שלנו, שידוחו מסודר על ידי אביו. והשמש הנאמן, אליעזר. גם בעניין הברכות ליעקב ועשיו הוא נפעל.
נפעל עד כדי עקדתו, שהוא שיא הנפעלות. עוקדים אותו, משטחים אותו, גונבים לו את הברכות, כל הדברים, הצמתים המרכזיים בדמות, בחייו של יצחק, נפעל. איזה ניגוד עצום לעומת אביו, המלא גבורה והנקיות של פעילות. אברהם אבינו הוא פעיל נפלא, אבל יצחק אבינו, מה עניינו בחיים? עניינו להיות נפעל ונדחף. יכול אדם פעיל העושה גדולות, הפועל בתורה גמילות חסדים ומגלה את כוחותיו הרוחניים והמעשיים. אדם כזה יש לו יותר חשיבות. נפעלות אינה כל כך שבר לציון ערכו של אדם. רצון לברר איזו מין נפעלות היא זו. ועל ידי מה האדם נפעל ונדחף? יש מצב קטנוני שאדם נפעל על ידי אדם אחר. אדם ששולט עליו. יש נפעלות מגונה ביותר. והנפעלות של היצר על ידי היצר הרע. גם אדם שהוא נפעל על ידי היצר הרע, אין לו שליטה על עצמו. היצר הרע מניע אותו. הוא לא מצליח להתגבר על היצר הרע. הוא אדם נפעל. הוא לא שליט על חייו. יש אדם שנפעל על ידי הזולת, עד כדי עבדות. יש אדם שנפעל מבפנים על ידי יצר הרע שלו. כל אלה מגונים. אדם נפעל כזה הוא עבד. לקחנו ואחים כל בוקר שלא עשה אני עבד. לא עשה אני עבד למה? לאנשים אחרים. ולא עשה אני עבד ליצר הרע. זה גם עבדות. שאיפת האדם להיות חופשי ולא עבד. אידאל האדם הנפעל אינו חירות וגדולת גדלות עצמית. הוא אינו פועל מאהבה. כי הוא לא בוחר במה לפעול. חולשה כזו שהנפעלות מתגלה במצבים אנושיים וחברתיים. לא כנפעלותו של יצחק אבינו. יצחק אבינו הוא אדם שנפעל על ידי עליונות שמימית. הקדוש ברוך הוא מפעיל אותו. כל חייו מסודרים על ידי הקדוש ברוך הוא. ביחזקאל מוצאים נפעלות מסוג זה. ותישאיני רוח, וישמע אחרי קול רעש גדול, ברוך כבוד השם במקומו. ותישאיני רוח. הרוח האלוקית נושאת את האדם. וזה יצחק, שהרוח האלוקית נושאת אותו. החיים שלו הוא כאילו כלי בידי הקדוש ברוך הוא שמגלגל את חייו. הקדוש ברוך הוא מצווה על אברהם אבינו לקוד אותו על גבי המזבח, אז הוא נעקד. הקדוש ברוך הוא מגלגל את השידוך שלו, מהשם יצא הדבר. מתגלגלים הדברים, וכך הוא מוצא את בת הזוג שלו, את יצחק, את רבקה. גם הברכות שהוא מברך את יעקב במקום עשיו. בסופו של דבר, הוא מרגיש מאינטואיציה פנימית שזהו זה. הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו. אז אם הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו, אז למה אתה מברך אותו? אתה לא שם את הלב שהכל כל יעקב, אבל ידיים ידי עשיו, יש פה איזה חידה שדורשת פתרון. מה פתאום ליעקב יש, פתאום לעשיו יש כל יעקב? כאשר הגיעה הדמות הזאת, שהכל שלה יעקב והידיים ידי עשיו, הרגיש יצחק, זהו זה, זה מה שאני צריך לברך. אני צריך לברך מישהו שיש לו כל יעקב וידיים ידי עשיו. פתאום מתור איזו אינטואיציה, הנה, זה מה שהקדוש ברוך הוא זימן. הכל בידי הקדוש ברוך הוא. צדיק, רב צודק קורא לו צדיק נסתר. רק שנייה, נמשיך. יש אדם שנפעל על ידי דחיפה אלוקית, כמו אברהם אבינו, שנפעל על ידי ציווי אלוקי. הוא פועל, לך לך לארץ אשר הרקע. זה נאמר לו והוא עושה את זה. לעומת הפעילות, הפעילות הענקית של אברהם אבינו, יצחק אבינו כולו נפעל, נפעלות על ידי ההנהגה והשגחה אלוקית היא גדולה מפעילות. אשר כל ערכה הוא אנושי, לעומת הנפעלות היא אלוקית. יצחק אבינו אינו פועל מעצמו, אלא ממה שנעשה איתו בדבר השם, יצחק נפעל
על פי מה שריבונו של עולם מסדר, כך במעשה השידוך, כך בברכות, וכך בעקידה. אז זו הבחינה השנייה. הבחנה בין האבות, הבחינה של פעילות, הבחינה של נפעלות, והבחינה של יעקב, שזה סיבוכים. אני רוצה להציג דרך נוספת בהמשך. אחרת אני לא אספיק לסיים את השיעור. בחינה נוספת שמבדילה בין יעקב, בין יצחק לבין אברהם, וזאת נקודה מאוד מיוחדת שנוגעת ל-99% מהיושבים כאן. הגמרא במסכת יבמות אומרת, על תחילת פרשת חיי שרה, תחילת פרשת תולדות, שכתוב שרבקה הייתה עקרה, אבל אמר רבי יצחק, יצחק אבינו עקור היה. שנאמר, ויתר יצחק לנוח אשתו, על אשתו לא נאמר, אלא לנוכח, מלמד ששניהם עקורים היו. אז חז"ל אומרים שגם יצחק היה עקור, עקר, וגם רבקה הייתה עקרה. יחי, למה כתוב ויתר לו? ויתר להם מבעילה. רש"י מביא את המדרש הזה, את המאמר הזה של חז"ל. לפי שאינו דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. יצחק הוא צדיק בן צדיק, לכן תפילתו נענית. רבקה היא צדקת בת רשע, לכן תפילתה פחות נענתה. הדברים האלה הם עוררים תמיהה רבה. מי יותר גדול, צדיק בן צדיק או צדיק בן רשע? צדיק בן רשע הוא בעל תשובה. הוא הצליח לחולל מהפך בחייו. הוא הצליח לצאת מהחושך לאור. הצליח לבנות את עצמו מתוך הלא כלום, יש מאין. מי יותר גדול? אברהם אבינו שהוא צדיק בן רשע? או יצחק שהוא צדיק בן צדיק? נו, ברור שאברהם אבינו חולל מהפכה בעולם. העיר ממזרח צדק. הביא אור לעולם. יצחק, בסך הכל, צדיק, בן צדיק. אבא שלו צדיק, גדל בבית של דתיים. ונהיה המשיך את הדיון דתי. מה? שלחו אותו לישיבה תיכונית, ישיבה תיכונית, ישיבת הסדר, ואחר כך למד בכולל, ואחר כך יצא לחיים. נו, בסדר. נו, מה? גדל בבית דתי. הייתי אומר יותר מזה, יצחק גדל בבית של דוסים. אצל אברהם, אצל יצחק. זה לי שרה. אז מה החוכמה שהוא יצא צדיק? צדיק בן צדיק. נו, מה היינו מצפים ממנו? מה זאת? רבקה, צדיק בן רשע. בעלת תשובה. היא צריכה לחולל מהפר בחייו. זה לא דבר פשוט. אברהם אבינו הצלח להתנתק מכל הסביבה שלו, מכל החברה שלו, ולפתור דרך חדשה בעולם. אז יש באמת צד של צדיק בן רשע יותר גדול. הוא מהפכן. ובזה אברהם אבינו חידש דרך ורבקה חידשה דרך. אבל יצחק הוא חידש גם כן דרך. מה הדרך שיצחק חידש? שגם אם ההורים שלך צדיקים, אתה יכול להיות צדיק. כי אם יצחק הולך בדרך של אביו, מה זה דרך של אביו? להיות מהפכן, להיות שונה מן ההורים שלך. ההורים שלך רשעים, תהיה צדיק. ההורים שלך תהיה צדיקים, תהיה רשע. אתה רוצה לבטא את עצמך בדרך חדשה. ומה תבטא את הדרך שלך אישית? ומה תהיה שונה מהוריך? אתה צריך להיות שונה. אברהם אבינו, יש בזה מין דבר שמאוד מחמיא לאדם, שהוא סולל דרך חדשה.
זה מאוד מחמיא באופן אישי. אדם מרגיש, עשיתי משהו בעולם. כל העולם הלך בדרך אחת. אברהם העברי, כל העולם מעבר אחד ואני מעבר השני, נותן המון מוטיבציה. אני שונה. אני הוספתי קומה, או סתרתי קומה, ואני הלכתי בדרך, לא דרך, סללתי משהו בעולם. להמשיך את דרך ההורים, אין איזה כל כך אותו הוד, אותה פרסטיג'ה, אותה הערכה. מה עשיתי? בסך הכל, הלכתי בדרך. יצחק אבינו חידש את הדרך הזאת בעולם. להיות צדיק בן צדיק. דרך שלא פשוטה. ובלשון אחרת, מה שחידש יצחק בעולם, זה מידת היציבות. שזה גם מידת הגבורה. וזה מידת היציבות. ומידת ההמשכיות. שאולי אין אותה הילה, אבל יש בה את העוצמה של תקיעת יתד עוד יותר עמוקה. בעצם זה מבטא איזו שייכות כמעט טוטלית. המהפכן הוא שייך לדרך הזאת בגלל שהוא יצר אותה. מי שממשיך אותה מעיד על דביקות גמורה באותה דרך. אברהם אבינו יש לו שני שמות. יעקב יש לו שני שמות. יצחק יש לו רק שם אחד. יציבות. אברהם, שמו הראשון, אביו קרא לו. יעקב, אביו קרא לו. יצחק, קדוש ברוך הוא קרא. השמות השניים של האבות, זה כבר הקדוש ברוך הוא קרא. אברהם, ישראל, יצחק, שלושה אחד. אין פה כל כך הרבה סיפורים. מידת היציבות, זה מידת הגבורה. לא זז מהדרך. הרבה פעמים, אצל רוב מי שנמצא כאן, כולכם צדיקים בני צדיקים. זה האתגר שלנו, להמשיך. הרבה פעמים אדם אומר, מה אני אבוא לידי ביטוי? תחפש איזה משהו חדש. אז נעשה איזה קונץ, נעשה איזה משהו משונה. נעשה משהו חריג. יש איזה מין פיתוי. כי אני רוצה להיות שונה. יש משך חוכמה שאומר שכל דור רוצה להיות שונה מחברו, רוצה לחדש. לפעמים יש איזה תקרת זכוכית, ההורים צדיקים, מה אני אעשה? נפרוץ למעלה קשה, אז אני אפרוץ למטה. זה ישמעאל, זה עשיו, הם רשעים בני צדיקים. חידשו משהו בעולם. אני שונה מההורים שלי, אני שונה מהדור הקודם. בדרך הזאת להיות צדיק בן צדיק, זה לא פשוט תמיד. לא תמיד פשוט. כי אדם רוצה להיות ייחודי. אדם רוצה לגלות את עצמו, לגלות משהו בו, שונה מהדור הקודם. יש אמרו, שבגלל שאברהם אבינו היה צדיק בן רשע, אז הוא גילה את הקדוש ברוך הוא, במידת החסד. ויצחק, בגלל שהוא הצדיק בן צדיק, הוא גילה את הקדוש ברוך הוא דרך מידת הגבורה. אברהם אבינו נולד בעולם אלילי. ופתאום גילה את הקדוש ברוך הוא. את הקדוש ברוך הוא שהוא גילה, זה הקדוש ברוך הוא עם הרבה אור. העיר ממזרח צדק. זה נותן משמעות חדשה לכל העולם, לכל החיים. לא עולם שנשלט על ידי כוחות אליליים עיוורים או ילדותיים, אלא הקדוש ברוך הוא
אז הוא מגלה את הקדוש ברוך הוא כמידת החסד, שמטיב לעולם, מחיה את העולם, מקיים את העולם. יצחק נולד בעולם שבו הקדוש ברוך הוא כבר היה קיים. הוא נולד בבית במרכאות דתי, בבית מאמין. קיומו של הקדוש ברוך הוא, זאת הנחה. הוא גדל את זה, מרגע לדעתו יש את הקדוש ברוך הוא. אין אצלו תגלית, כמו אברהם אבינו, שהתבונן בעולם והשאל מהקברנית של הספינה הזאת. אין תגלית אצלו. כמונו, גדלנו בבית דתי. הקדוש ברוך הוא נמצא, הוא נמצא מרגע הלידה. ינקנו מרגע הלידה את הקדוש ברוך הוא. אז אצל יצחק, לא השאלה של נוכחות השם, קיום השם, האם יש השם או אין השם. זה עובדה ברורה. השאלה שיצחק שואל את עצמו, מה אני צריך לעשות כעובד השם? מה המחויבות שלי לקדוש ברוך הוא? מה המשמעות של נוכחות השם בעולם? מה זה אומר לי? זה מידת הגבורה, מידת הדין, מידת המשפט, הנאמנות לציוויים האלוקיים. אצל אברהם אבינו, זה עצם התגלית שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, שהוא מקיים את העולם, וזה עולם של טוב, ועולם של חסד, ועולם חסד ייבנה, זה האלוקים שהקדוש ברוך הוא גילה. אצל יצחק זה כבר, הוא כבר קיים. אז מתעוררת שאלה נוספת, מה החובה שלי בעולמו של הקדוש ברוך הוא. לכן אצל יצחק זה כבר מידת הגבורה. הנקודה שבעיקר רציתי להדגיש, זה האתגר שלנו. האתגר שלנו זה אתגר של צדיק בן צדיק. זה האתגר שלנו. האתגר של כל מי שגדל בבית דתי, להיות צדיק בן צדיק. להמשיך את הדרך מתוך יציבות, מתוך נאמנות. מה שמראה עד כמה הדרך הזאת היא טבעית לנו, עד כמה היא ברורה לנו, עד כמה היא חזקה בתוכנו. ולא תמיד זה אתגר קל. האתגר שלנו זה דווקא האתגר של יצחק. וכמובן, יצחק הוא אחד משלושת האבות, ואת המידה שלו הוא השחיש בעם ישראל, והשחיש אותה בכל אחד ואחד מאיתנו. אז כל אחד מאיתנו יש בו את היכולת הזאת, את הבחינה הזאת, שאנחנו מסוגלים להיות צדיקים, בני צדיקים, ולהמשיך את הדרך, ולא לחפש דרכים חדשות, אשר לא שרו אבותינו, רק בשביל החדשנות. כמובן, בסופו של דבר כל אחד, גם יצחק, למרות שהוא היה צדיק בן צדיק, הוא היה צדיק אחר. אביו היה מהפכן בזה, אביו סלל דרך של צדיק בן רשע, ויצחק סלל דרך חדשה, צדיק בן צדיק. לכן אומרים כל גדול ישראל, שהבערות אשר חפר אברהם וסתמום פלישתים, חפר אותם יצחק, בבחינה של יצחק. הבאר זה אותם מעיינות של חיים, מעיינות של רוח. כך מסבירים גדולי ישראל, גדולי החסידות, גדולי הסוד. הוא חפר מחדש את אותם בארות שמנביעים חיים רוחניים. אבל נסתמו וצריכים דרך חדשה. אבל דרך חדשה דומה, אותם בארות, לא באר אחרת. אברהם אבינו חפר בארות חדשים שלא היו ולא נבראו לפניו. יצחק חופר אותם בארות. אבל הבארות האלה מדי פעם נסתמים. וצריכים לחפור אותם מחדש בבחינה המיוחדת של יצחק, בבחינה המיוחדת של כל אחד ואחד מאיתנו. והתפקיד שלנו זה לחפור מחדש את כל הבארות שחפרו דורות קודמים. אני רוצה לסיים. אני שכחתי שיש עוד שתי פסקאות, אז אני אעבור עליהם רק בקצרה מאוד. הרב דסלר במכתב אליהו מדבר על דברים דומים. לא בסגנון זה שדיברתי בו, אבל הוא מביא בשם רב שמחה זיסל זיו,
שזה הסבא מקלם, מקלם, שהיה אחד מייסדת, אחד מהזרמים בתנועת המוסר, שהבחינה של יצחק צדיק בן צדיק, זה אתגר של, על פי מה שכתוב בחז"ל, קשה עתיקה מחדת. דבר חדש זה מעניין. לומדים תורה דבר חדש, זה מעניין. לחזור על אותו דבר פעם נוספת, אוי אוי אוי, קריאת ים סוף. כל מי שעשה בחינות לרבנות יודע את זה, בחינות לרבנות, בחינות בדיינות, יודע את זה שהחזרה זה דבר קשה ביותר. דבר חדש, אור חדש, אתה לומד סוגיה חדשה. לחזור עליה, אוי גבעלת. אין כבר אותו זוהר, אותה תחושת של התחיות. קשה עתיקה מחדת. זה האתגר שעמד בפני יצחק. קשה עתיקה מחדת. אני אסיים בפסקה חשובה ביותר, שלמדנו במסגרת שיחה כללית, לפני שנה, בחודש כסלב, בדיוק את הפסקה הזאת. כך מופיע באתר של ישיבת ברכת משה, שאת הפסקה הזאת למדנו בשיחה כללית שנה שעברה, שעסקה בדברים אחרים. לפני שנה נתתי שיחה על חידוש, מה זה חידוש? הפעם מידתו של יצחק. וזה דברים שרשם הרב נר היה בתחילת זמן. הרב קוק היה בתחילת זמן נותן שיחות, והרב נר היה, שהיה תלמיד של הרב קוק, הראיה קוק זצ"ל, היה מסכם אותם, וכך הוא פרסם, תחת הכותרת פניני הראיה. אני מניח, זה לא דברים שהרב קוק כתב, אלא שהוא רשם. לפעמים צריכים לדבר דברים חדשים, ולפעמים צריכים לדבר דווקא דברים ישנים בחידוש צורה. מופיע פה בדף שבפניכם, קטע אחרון מצד שמאל. דברים חדשים, זה רעיונות חדשים שלא שורו אבותינו. לפעמים צריכים דברים משנים בחידוש צורה. דברים משנים שאיבדו את הזוהר שלהם. וצריכים לחדש את צורתם ולתת להם שפה חדשה, כלים חדשים, מבנה חדש. כי בשפה, כפי שהם, גם מבחינת הדגשים הרעיוניים וגם מבחינת צורת ההצגה שלהם, זה כבר לא מדבר לבני הדור. וצריכים לתת להם חידוש צורה. אני חושב שהשיחה בדברים, שמדברים על דברים ישנים בחידוש צורה, יותר חשובה משיחה דברים חדשים. אמר, נגיד איזה חידוש מופלג בסוגיה שלא שרו אבותינו, זה פחות מאשר לקראת רש"י, תוספות, רשב"א, או אחד האחרונים, ולהסביר אותם באופן כזה שזה משכנע. עיקר חשיבותה של השגה רוחנית היא לא החידוש המובלט שבה. שיוצר איזה מין תדהמה, אלא אופן קיבול של הדבר, שאחרים חושבים שהוא ידוע, או באמת אינו ידוע. חושבים שהדברים ידועים, אבל הם הופכים להיות טריוויאליים, מאבדים את הקסם שלהם, מאבדים את העומק שלהם, חושבים שיודעים, ולא יודעים. כדברי חובות הלבבות, לעניין אמונת הייחוד, שבכל יום ויום יהיו ביניך כחדשים. אמרת, לא. לאור מה שאתה התקדמת היום באמונת הייחוד, אתה מתייחס אל עצמך, כפי שהיית אתמול, כמי שלא ימין. כי היום נפתחו לך שערים חדשים. של מה? גילית אל אחר? עד עכשיו זה זרטוסטרה, ועכשיו זהוס. עברת מאלילים פרסיים לאלילים יווניים או ירומיים? ודאי שלא. זו אותה אמונת הייחוד. אבל כל יום אתה מלטש אותה באופן אחר. כך שמה שהיה אתמול, זה כהה, לעומת האור הבהיר של היום. וזה החידוש האמיתי. וזה העבודה של הצדיק, בן צדיק. עד כאן.